היזהרו מנביאי השקר הבאים עליכם בלבוש כבשים ובתוך תורכם זאבים טורפים הם. בפירותיהם תכירו אותם. האם אוספים ענבים מן הקוצים או תאנים מן הברקנים? כן, כל עץ טוב עושה פרי טוב, והעץ הנשחט עושה פרי רע. עץ טוב איננו יכול לעשות פרי רע, ועץ נשחט איננו יכול לעשות פרי טוב. כל עץ שאינו עושה פרי טוב, כורתים אותו ומשליכים אותו לתוך האש. לכן, בפירותיהם תכירו אותם. לא כל האומר לי, אדוני, אדוני, ייכנס למלכות השמיים, אלא עושה את רצון אבי שבשמיים. רבים יאמרו אליי ביום ההוא, אדוני, אדוני, הלא בשמך ניבאנו, ובשמך גירשנו שדים, ובשמך עשינו נפלאות רבות. אז הודיע להם, מעולם לא הכרתי אתכם. סורו ממני עושי רשע. לכן כל השומע דבריי אלה ועושה אותם, יהיה דומה לאיש נבון אשר בנה את ביתו על הסלע. הגשם ירד, באו השיטפונות, ונשבו הרוחות ועלמו בבית ההוא, אך הוא לא נפל, כי יוסד על הסלע. וכל השומע את דבריי אלה ואינו עושה אותם, ידמה לאוויל אשר בנה את ביתו על חול. הגשם ירד, באו השיטפונות, ונשבו הרוחות ועלמו בבית ההוא. נפל הבית וגדולה הייתה מפלתו. כשגמר ישוע דבריו אלה, השתומם המון העם על תורתו, כי למד אותם כבעל סמכות ולא כדרך שלימדו סופריהם. איזה פשטות הוא מדבר, כל כך פשוט, כל כך קל, כן? כל כך פשוט. לו עמי שומע את קולי. הלוואי שאנחנו שומעים את הקול שלו. אם היינו שומעים את הקול שלו, לא היינו נכנסים לבעיות. אני מודה שבחיים שלי, כל פעם שנכנסתי לבעיות, זה שאני לא שמעתי את הקול של אלוהים. ונכנסתי לברוך. אני חשבתי שאני יותר חכם מאלוהים, יותר פיקח ממנו. דבר אלוהים דיבר, דבר אלוהים הוא האמת. אתם תדעו את האמת והאמת תשחרר אותנו. דבר אלוהים הוא ההגנה שלנו, הוא הכיפת ברזל שלנו. אם היינו שומעים את אלוהים, לא היה קורה ב7 לאוקטובר מה שקרה, חברים. אם היינו שומעים, אבל אנחנו היינו חשופים, כי הזנחנו את דבר אלוהים, ואנחנו אמרנו, אני יותר חכם, אני לא צריך את אלוהים כבר. והעם שהולך בחושך, אנחנו חטפנו. מה שאנחנו זורעים, אנחנו קוצרים. אתם מבינים? קשה להגיד לעם הזה, העם הפצוע, כי קורבן כל הזמן רואה את עצמו כחף מפשע. יש הבדל בין קורבן וחף מפשע. החפים מפשע הם התינוקות שטרם נולדו, שמשחיתים אותם 2 מיליון כאן מאז קומת המדינה. מי מדבר בעד התינוקות האלה? 2 מיליון נרצחו. וכן, הטבח ב7 לאוקטובר, את התינוקות שאנחנו ראינו, או לא ראינו, אני בחרתי לא לראות את הסרט הזה שמסתובב, אני לא צריך לראות אותו. אני לא צריך לראות אותו. הזוועה, הכאב, השכול. ישוע אומר לנו, מה הוא אומר לנו כאן? מה הדבר הראשון שהוא אומר לנו? שאנחנו צריכים להיזהר, היזהרו, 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 תיזהר, תיזהר. יש מישהו שהורה כאן? כן? כמה פעמים אנחנו אומרים לילדים, תיזהר, תיזהר, תיזהר. אבא, אמא, אני לא רוצה לשמוע כבר, די, נו, אני רוצה לעשות מה שבא לי. אבל לטובתך, לטובתך, נכון? ואנחנו פשוט מקבלים על הראש, אנחנו מנסים להביא מסגרת. היזהרו, ישוע אומר היזהרו, מנביאי שקר, כן? הבאים אליכם בלבוש כבשים, נביאי שקר שבאים. יש הרבה נביאי שקר בתוך העולם,
3 שנים הם באו בתוך רופאים ומומחים לבריאות, ושיקחו לנו, והכנסו אותנו לקחת את הרעלים בתוך הגוף שלנו, ועד עכשיו אנחנו מטפלים באנשים שהאמינו בנביאי שקר. אנחנו שומעים את האנשים שמומחים בכלכלה, נותנים לנו את העצות הטובות, איך לצגשג ולצלוח. היזהרו בנביאי שקר, הבאים בלבוש ככבשים, אבל ובתוך תוכם זאבים טורפים הם. ישוע רוצה להזהיר אותנו מזאבים, חברים. מה זה זאב? זאב זה מי שרוצה להרוג אותנו. אנחנו יודעים שהזאב הגדול ביותר זה השטן. אנחנו יודעים שהמלחמה שלנו היא לא נגד דם ובשר. המלחמה שלנו היא נגד מה? רוחות רעות. אנחנו יודעים שהשטן הוא שקרן ואבי השקר. אנחנו יודעים שהוא גנב ושהוא רוצח. כשאנחנו רואים את הפירות האלה, שקר, גניבה, רצח, אנחנו יודעים שזה המלכות של השטן. והוא אמיתי. הוא אמיתי. כמו שנוכחות אלוהים. ואלוהים מזהיר אותנו. הוא מזהיר אותנו מההתחלה. והוא אומר לנו, כן? בפחותיהם אתם תכירו אותם. האם אוספים ענבים מן הקוצים, או תאנה מן הברקנים? אנחנו רואים עץ לפי הפרי שלו. בואו נמשיך קצת ככה בפסוק 17. כל כך קל לראות את העץ, ולפי הפרי של העץ אנחנו יודעים מה התוצאות. איך אני יודע? כשאני רואה תפוז, שמה שנושא את התפוזים זה עץ תפוז. הפרי. ישוע רוצה להחזיר אותנו לראות את הפרי. מה הפרי של החיים? ואנחנו צריכים ללמוד, כמו שהמורה הטוב מלמד אותנו, כן? להמשיך לפתוח בו. האזהרה שלו היא לטובתנו. אלוהים אמר בדברו, ואנחנו חוזרים לתורה, אנחנו למדנו את התורה בספר דברים. אני שמתי לפניך את החיים ואת המוות, את הברכה ואת הכללה, ובחרת בחיים. ישוע רוצה להזהיר אותנו לא להיכנס בתוך התרמית, להישאר מוגנים על ידי דבר אלוהים. אבל אף אחד לא אמר לנו, אנחנו לא ידענו מה שהולך לקרות לנו. אנחנו ידענו, אבל לא רצינו להסתכל. סמוך עליי, אחי, סמוך עליי, אני יודע יותר ממך, כן? ואז אנחנו רואים את הפרצפנים במדיה, מתחילים לדבר. ואנחנו עזבנו את מקור ההגנה, את מקור האמת, את מקור ההגנה שלנו. ועכשיו, תודה לאלוהים, אנחנו חוזרים. אנחנו קיבלנו שוק וטראומה. חיינו בסרט, 30 שנה פה. חיינו בסרט. אנחנו קיווינו. אנחנו האמנו בטוב האדם, שכל מה שבני אדם צריכים זה פרנסה וכסף. אבל בשכנות טובה כולנו, אנחנו חיינו בסרט. אנחנו שכחנו שיש מלחמה רוחנית ושיש לו, האויב משתמש בנביאי שקר. מה זה נביא שקר? נביא שקר זה מישהו שמביא בשורה אחרת מהבשורה של ישוע המשיח.
נביא שקר זה כל מי שדוחה על הסף שישוע הוא המשיח. יש הרבה נביאי שקר בקרבנו. יש הרבה נביאי שקר ששמים את האמונה שלהם בתוך הידע, בתוך המדע, הדת החילונית הזאת. הביא הכי הרבה הרס בעולם. הרבה אנשים אומרים, יש מלחמות דתות בהיסטוריה, אבל תבדקו, במאה ה-20, המלחמות הכי גדולות זה מלחמות חילוניות, חברים. ולכן חילוניות זה דת. זה דת שדוחה את המשיח, שדוחה את אלוהים. אנחנו לא צריכים אלוהים. אנחנו יכולים לברוא חיי אדם בעצמנו. אנחנו יכולים לתכנת עכשיו AI, כן? החוכמה, כן? מלאכותית שלנו. ואז אנחנו צריכים לתת. זה דת אחד. יש עוד דת. יש עוד דת שנוסדה בערביה, איפה שישמעאל שכן, הבן של אברהם. הדת האסלאם. הדת האסלאמים שאני קורא לדת הזאת, התיאולוגיה של ההחלפה מספר אחד. וזה כל כך פשוט. מי שקורא קצת באסלאם, הוא פשוט מבין שהפירות של האסלאם זה שקר, זה גניבה, זה מרמה, זה רצח, הכל כתוב בתוך הספר שלהם. וישוע אומר, אתם תראו את הפרי, את העץ לפי הפרי. מה הפרי? מה הפרי של החיים של ישוע, שאנחנו מתבוננים על ישוע, מכונן את האמונה שלנו, הדוגמה לחיקוי. מה הפרי של ישוע? קדוש, טהור, ענב, אוהב. אנחנו רואים את האופי של ישוע, וזה המודל לחיקוי. אנחנו רואים את האמונה שלנו לפי הפרי בחיים של ישוע. ועכשיו אנשים רוצים לראות את ישוע, אז הם מסתכלים על החיים של התלמידים. ואנחנו, התלמידים, צריכים להיות ענבים, קדושים, טהורים, כן? פרי הרוח בתוכנו, אהבה, שמחה, שלום, נדיבות, עורר רוח, ריסון עצמי. זה הכרטיס ביקור שלנו, של ישוע המשיח. אנשים לא קוראים את התנ"ך כבר, אבל הם יכולים לקרוא את החיים שלנו, והם יכולים לראות שאנחנו שונים, כי אנחנו הולכים לפי העץ. ישוע הוא העץ הגפן, ואנחנו השריגים. אנחנו מחוברים איתו, ואנחנו מקבלים את החיים שלו, את הרוח שלו, את האופי שלו, ואנחנו הופכים להיות כמוהו, לאט לאט, כן? לא באינסטנט. אין אינסטנט במלכות אלוהים. ושוב, אני חוזר על משהו שאני הולך להגיד. הרבה. יום אחד, בשביל אלוהים זה כמו 1000 שנה. יום אחד זה 1000 שנה. אם החזון מתמהמה, תרשום אותה ותזכור, כן? אנחנו הכרטיס ביקור של ישוע המשיח עלי אדמות. ידעתם את זה? יש לנו אחריות גדולה מאוד, ואסור לנו להידמות לעולם. ישוע אמר לנו דרך יוחנן, יוחנן, ראשונה ליוחנן, פרק 2, אל תדמו לעולם הזה, אלא תשתנו בתוך חידוש הדעת. כן, אנחנו רוצים להיות שייכים, אנחנו שייכים לעם, אין מה לעשות. אנחנו שייכים לעם, אבל אנחנו בעולם, אבל לא מן העולם. הספינה, אנחנו הספינה בתוך הים, אבל הים לא בתוך הספינה שלנו, חס וחלילה. חס וחלילה. אנחנו צריכים להבין שהקריאה שלנו זה יהיה להיות קדושים, נבדלים מהעולם הזה, ולחכות את ישוע המשיח. הוא הדמות לחיקוי. אבל בואו נסתכל על הדת של האסלאם. יש לו את הנביא, מוחמד. בואו נתבונן בחיים שלו. מה הפרי של החיים שלו? כן? איש עסקים,
אכזר, כן? שהרג את האויבים שלו, שהוא רצה לתפוס את המכה ומדינה, הוא התחיל לשקר, לעשות ברית עם יהודים ונוצרים, ובסופו של דבר בגד בהם והרג אותם, והביא את כל הנשים והילדים בשבי. זה ההיסטוריה. זה ההיסטוריה של הדת האסלאמית. זה הפירות, אחים ואחיות. המנהיג, הוא נותן דוגמה. אל תשמעו מה שהוא אומר, אבל תסתכלו על החיים שלו. זה מה שישוע אומר, אנחנו מסתכלים על החיים של ישוע. כשאני קראתי בפעם ראשונה את הברית חדשה, התאהבתי. אני חיפשתי דמות לחיקוי. אני חיפשתי את אבא, דמות לחיקוי, ומצאתי את ישוע. אני ראיתי כל מה שהוא עושה, כל מה שהוא אומר, אני פשוט התאהבתי ממנו, אמרתי, זהו, מצאתי את הגורו שלי, לא ידעתי עוד על האמונה המשיחית, מצאתי את הגורו שלי, המודל לחיקוי, ואנחנו מתבוננים בין ישוע המשיח ומוחמד, ואנחנו רואים את וואו, שמיים וארץ, אור וחושך, מה הבן אדם הזה? מי גרם לו פשוט לקבל כל כך הרבה כוח והשפעה, שעכשיו שליש מכל האוכלוסייה עכשיו מושפע על ידי הרוח הזה. הדת שקר. ואנחנו רואים בתוך ההיסטוריה של מוחמד, הוא בגיל 40 התחיל לקבל חזון. מלאך גבריאל הופיע עליו. ישוע אמר, אפילו השטן יכול להתחפש במלאך אור. והוא קיבל כל מיני התגלויות. ובהתחלה הוא רצה להיות גם נביא של הנוצרים ושל היהודים. היו הרבה יהודים שגרו שם, בערב הסעודית. הרבה שבטים, הרבה נוצרים גם, אבל הם היו קצת לא כל כך מאמינים כמונו. הם לא האמינו באליותו של ישוע. הם היו מונופיזם. זאת אומרת, הם היו אריאנים. הם היו בהשקפת עולם שונה. ולכן, כשהנזירים דיברו איתו, הוא לא קיבל את כל הבשורה. הוא לא נולד מחדש, אלא דווקא הוא ניסה לחבר את המחשבות ואת ההתגלות של השטן, שהשטן נתן לו, ביחד עם הנוצרים ועם הנזירים, ועם היהודים, ורצה לעשות איזה מין סלט כזה, כולם, הכל ביחד. בגלל זה יש כמה פסוקים שאומרים, כן, עם ישראל זה עם הספר, והנוצרים הם עם הספר, אבל זה פסוקים מעטים מאוד. ואז, כשהוא ראה שהנוצרים לא רצו אותו, זה לא הבשורה הקדושה שקיבלנו, ושהיהודים, חס וחלילה, אתה כופר, אתה נביא שקר, אז פתאום הוא התמלא בכעס, והוא פשוט הלך וקרא להם מגדפים, בוגדים, כן? והוא התחיל לקרוא שהם כמו קופים וחזירים, וצריך להשמיד אותם ולהרוג אותם. זה בתוך הקוראן. בואו נחזור למקור הזה. העץ הזה, העץ הקוראן, הוא מביא פרי רע. הוא מביא פרי של שקר, של גניבה, שמותר לעשות הכל עם האויבים, והאויבים הם הכופרים, הם אלה שלא מאמינים בהלאה. ותלמדו על הדמות של אללה, על הדמות של האלוהים שלהם. אתם יודעים, אנחנו גדלנו בתוך תרבות כל מי שמאמין באלוהים, הוא מאמין באלוהים שלנו. אבל יש בכל דת אופי אחר. האלוהים שלנו, אלוהי אברהם, יצחק, יעקב, הוא לא הלאה. מוחמד, הוא גר בתוך עיר של עבודת אלילים. הקאבה, זה היה עבודה פולחן לשטן. זה אבן אדום. כנראה שירד מן המטאורים כאלה, כן? והשתחוו פגנים. והיו מלא אלילים, וכל אחד היה להשתחוות לאליל.
זה מרכז מסחרי, היו הרבה שבטים, כל אחד היה משתחווה לאל שלו. ומוחמד פתאום קיבל רעיון. אוקיי, יש אללה, אללה אכבר, אללה אליל הירח, אליל הירח. למה יש ירח על כל מסגד? אליל הירח היה 3 בנות, והוא אמר, אללה האליל הירח אכבר מעל כל האלילים האחרים. בואו נתאחד ביחד כל השבטים. והוא איחד מבחינה פוליטית וכלכלית את כל השבטים. הוא רצה כוח עלי אדמות. ואז הוא הבטיח בגן עדן שלו, גן עדן לגברים דרך אגב, אני רוצה פשוט להגיד לכם, זה גן עדן לגברים, אוקיי? כי הגברים הם מקבלים נשים בתולות, כן? לא מדובר על נשים בגן עדן. הנשים, בסופו של דבר, מה הם צריכים לעשות? מה התפקיד של הנשים באסלאם? להביא חיילים, להביא תינוקות, יותר שיותר. ואז, מה המטרה? מה המטרה של האסלאם בסופו של דבר? להפוך להיות שהיד, ללכת לגן עדן ישירות בזה שהורגים את הכופרים. מי הכופרים? היהודים והנוצרים מאמינים בישוע. בגלל זה אני מדבר כאן, זה בקוראן, זה בחדית, חברים. ומי שמאמין בגן עדן הזה, הוא פשוט מטעה את עצמו. אבל אתם יודעים, הרבה מוסלמים לא מכירים את הקוראן. הם לא יודעים עד הסוף. הם גדלו בתוך התרבות הזה. והם תחת שרשראות של שקר. הם עבריים. ואלוהים רוצה להושיע אותם. הוא רוצה להציל אותם. הוא רוצה לתת להם להפוך להיות מאמינים בישוע המשיח. ואנחנו מכירים הרבה מוסלמים שקיבלו את הבשורה ונולדו מחדש, נכון? אנחנו מכירים אותם, ואנחנו רוצים להתפלל עבור הישוע של כל מי שקורא לעצמו מוסלמי. אבל זה קשה, זה קשה, כי מי שיוצא מהאסלאם הוא מה? חרם, כן? צריך להרוג אותו. אז זה מאוד קשה, ואנחנו צריכים להבין שהם מסכנים את החיים שלהם. אבל הקריאה שלנו זה להמשיך להתפלל את הישועה של המוסלמים, של העם העזתים. שאלוהים יזעזע אותם וידבר אליהם ויושיע אותם. אני ישבתי עם כמה אחים פסטורים ומבשרים, ערביים, ואנחנו מדברים היום שיהיה אחרי, כן? אתם יודעים בחדשות כולם, יום אחרי, מה יהיה ביום אחרי? ואמרנו, מה אתם רואים יום אחרי? והם אמרו, יאללה, בוא נתארגן ביחד. הקהילות של יהודים וערבים, ובוא נבשר שם בעזה, מתי שהם ניתנו לנו, שהצבא ניתן לנו להיכנס בעזה שוב, בוא נביא להם את הבשורה, ההומניטרי, האוכל, הכל זה, אבל גם את דבר אלוהים. ובוא נראה שבמקום מסגדים אלוהים יכול להקים קהילות שם. You may say I'm a dreamer, כן? יש שיר כזה מפורסם, אבל אתם חושבים שאני רק חולם, אבל אני מאמין שזה יקרה. אני רוצה פשוט להכריז כאן שיש קציר בעזה בין הערבים. האם אנחנו מוכנים להאמין בזה? שהערבים התעוררו, שהם נכנסו בתוך מה? בתוך התרמית, ושהשטן רוצה להרוג אותם ולהרוס אותם. אבל מה איתנו? מתי אנחנו נתעורר מהתרמית? מתי אנחנו נתעורר התרמית שאין אלוהים, שאני יכול לעשות מה שבא לי לעשות? כן? אתם יודעים, בכנסיית השטן, יש כנסיית השטן, זה קורא לזה. יש להם ספר עם התורה שלהם. ומה המצווה הראשונה? Do what shall wilt. תעשה מה שאתה רוצה. זה ההתחלה של התורת השטן. תעשה מה שבא לך לעשות. בא לי להרוג, בא לי לרצוח, בא לי לשקר, בא לי לגנוב. זה השטן. השטן, כל מה הוא רוצה ממך, זה שאתה תעשה מה שבא לך לעשות. ואתה כבר תחת השלטון שלו. זה מאוד חשוב שאנחנו נבין שהשלטון שלו הוא כל כך קרוב, אבל רחוק מאיתנו.
תלוי כמה אנחנו קרובים לישוע, וכמה אנחנו מוגנים. כל פעם שאני, לא בא לי, אתה עושה את זה, לא בא לי. הלא בא לי הזה, הוא לא בא מאלוהים, אוקיי? קודם כל, כשחושבים שלא בא לי, אנחנו צריכים לשאול, נפש, מה אתה חושב? להכניע את הנפש תחת הרוח של אלוהים. אפילו הגוף שלנו, כן? הגוף שלנו, הנפש שלנו, הלב שלנו, להכניע לרוח אלוהים ולשלוט. מתי אנחנו נצא מהתרמית, אחים ואחיות, ואלוהים משתמש בנביאים, הוא השתמש במשה, כן, בתורה, אבל הוא גם משתמש בנביא, הנביא קטן כי הוא כתב רק 3 פרקים, וקוראים לו חבקוק. ואני רוצה שאנחנו נסתכל קצת על התפילה של חבקוק קצת, שאנחנו נבין קצת שהנביא חבקוק הוא חזה את מה שקרה ב7 לאוקטובר. וזה מאוד חשוב שאנחנו נבין שהכל כתוב, ומי שחוקר תנ"ך, מי שיודע דבר אלוהים, הוא כבר היה רואה את הכתובת על הקיר. מה זה שוק וטראומה? שוק וטראומה זה שאנחנו מופתעים, אנחנו מקבלים את הרוע בפנים, בגוף, בנפש, ברוח, כי לא היינו מוכנים. אנחנו בשוק ואנחנו בטראומה, כי לא ציפינו, כי לא אמרו לנו. לא אמרו לנו כי לא שמענו. כי אלוהים כבר מדבר. ואני רוצה שאנחנו נסתכל בספר חבקוק. המסע אשר חזה חבקוק. מהמילה מה? מה זה חבקוק? חיבוק. אלוהים רוצה לחבק אותנו עם ספר חבקוק. תזכרו, אוקיי? הוא רוצה לדבר אלינו, אוקיי? יש לו מסע, אתם רואים? יש לו מסע. מסע זה משהו כבד. אנחנו מקבלים לפעמים מסע, כן? וזה התפילה מ1 עד 5, כן? עד הנה אדוני, עד הנה שיבתי, ולא תשמע, יזעק אליך חמס. מילה חמס, כן? אלימות, כן? עד מתי? אני מבקש ממך, תתערב ולא תושיע. זה נראה שאלוהים לא מושיע. זה תפילה ב6 לאוקטובר. זה תפילה ב6 לאוקטובר, לפני האירוע הטרגי שאנחנו עברנו, כן? למה תרני אבן ועמל תביט ושוד וחמס, שוב פעם חמס פה, כן? לנגדי, ויהיה ריב ומדון יישא. ריב במדון, זה אומר לי משהו. לפני 7 לאוקטובר היינו בריב במדון, חצי מדינה בהפגנות, כן? חילונים נגד דתיים, ימין נגד שמאל, כן? הליברלים נגד כן? מחלוקות, שנאת אחים חינם. על כן יצא משפט מעוקל, אין משפט, אין צדק. הנביא אומר, יש כל כך הרבה חטא בחברה שלנו, אבא, תעשה משהו, תתערב, תשנה, שלא יהיה גניבה יותר, שלא יהיה הרס יותר, שלא יהיה, שכל העם יאהב אחד את השני. שאנחנו נהיה כולנו אחד. הנביא הוא מתפלל. ואז, אתם חושבים שאלוהים ענה לו? כן? הוא עונה לו באיזה פסוק? פסוק 5. הנה, זו התשובה. ראו בגויים והביטו, ראו בגויים והביטו ויטמעו, טמעו, כי פועל בימיכם לא תאמינו כי יסופר. לא תאמינו כי יסופר. הוא אומר להגיד משהו שיזעזע אפילו את הנביא חבקוק. כי אינני מקים את הכסדים, הגוי המר והנמער, והולך למחווה ארץ, לרשת משכנות לא. היום ונורא הוא ממנו משפטו ושאתו יצא. בקיצור, מה הוא אומר? יש חטא בעם, אני אביא גוי
מישהו מחוץ, הכסדים זה הבבלים, מבבל, אוקיי? אני אביא אותם, זה עם שיביא משפט על החטאים שלכם. הבבלים הגיעו, אם אתם זוכרים, כבשו את ירושלים, נבוכדנצר, כבשו את ירושלים, היה 70 שנה של שבי, 70 שנה של שבי, לקחו את עם ישראל, הרסו את בית המקדש. למה? בגלל החטא של העם. ואלוהים אמר ודיבר בנביאים, ישעיהו, ירמיהו, אמרתי לכם, אמרתי לכם, אמרתי לכם, אתם לא רוצים לשמוע, אמרתי לכם, אמרתי לכם, אמרתי לכם. אלוהים אמר לנו ב7 לאוקטובר, כבר שנים, 30 שנה, אמרתי לכם, אמרתי לכם. הפלות זה רצח, תועבות של LGBT, זה תועבה, זה פשוט לקחת את האופי של תוכנית אלוהים והקדושה שלו, זה חטא. המרמה, אנחנו עם שהולכים כמו צאן לטבח, הולכים אחרי אמריקה, הולכים אחרי הגויים שמושחתים במוסר. זה מאוד חשוב שאנחנו נבין, חברים, אנחנו נקראנו להיות עם קדוש, עם טהור, עם שונה, לא ללכת אחרי הגויים. הגויים הולכים בסופו של דבר לטמיון, אלוהים ישפוט אותם בירושלים. אנחנו צריכים להיות שונים ולהתקדש. אנחנו קיבלנו זעזוע ב7 לאוקטובר, התעוררות, והכל היה כתוב כאן, 2,700 שנה לפני הזמן שלנו. אני מביא את הבבלים. הבבלים יבואו וישימו את עם ישראל איפה? בגלות. 70 שנה. יום זה כמו 1,000 שנים, כן? ואז מה קרה? אלוהים מדבר דרך ירמיהו, שבעוד 70 שנה ייסעו עם ישראל ויחזרו לארצם, כן? ואנחנו רואים שזה מה שקורה. דניאל מתפלל את התפילה שלו בדניאל 9, כן? ואז הוא רואה, 70 שנה, אבא, 70 שנה, והוא חוזר בתשובה. התפילה של דניאל הוא מודל בשבילנו. ומה קורה בסופו של דבר? אלוהים משחרר, כן? יש מושל חדש במקום הבבלים, הפרסים, איראן. בזכות איראן אנחנו משתחררים, הללויה, אנחנו חוזרים לארץ שלנו עם קורש, כן? וחוזרים, יש גלים, עולים חדשים, קבוצה קטנה, רוב האנשים מעדיפים להישאר שם בבבל, איך אפשר להתרגל אחרי 70 שנה, כן? אבל באים, זרובבל, כן? מלאכי, נחמיה, עזרא, אנחנו רואים את החזרה, אלוהים כבר סלח, הוא שחרר את המשפט שלו, וזה מאוד חשוב שאנחנו נבין, איפה מלכות בבל, איפה מלכות של אשור, איפה מלכות הרומא, הם כולם נעלמו, הם קמו, אלוהים משתמש להם ככלי למשפט, ועכשיו הם נעלמו. אבל איפה עם ישראל? אנחנו נשארים לנצח, אנחנו לא נזוז לשום מקום, אלוהים מתאר אותנו, הוא מנער אותנו, הוא מקדש אותנו, אבל יש לו אחרית ותקווה. יש לו אחרית ותקווה. אתם יודעים, אנחנו מכירים את הפסוק הזה, ירמיהו 29, נכון? מכירים את זה שאלוהים מחשבות טובות, כן? מחשבות טובות ולא לרעה, לתת לכם אחרית ותקווה. אנחנו למדנו את הרקע, מה זה הרקע? מה כתוב ברקע הזה? שאלוהים אומר שהוא הולך להביא את הבבלים. אבל אל תדאגו, יום זה כמו 1,000 שנה. אחרי העונש, אחרי ההתקפה, המשפט, כדי לתאר ולנקות ולהחזיר הכל בריסט, אנחנו נקבל אחרית ותקווה, ואנחנו נמשיך בחדש להביא את הפרי שמביאים לצדק של אלוהים. וכאן אנחנו רואים שאלוהים הוא אומר, אם אתם תחפשו אותי מכל הלב, אתם תמצאו אותי. כן? אם עמי שנקרא
יחזור בתשובה מדרכיהם הרעים. אז מה אלוהים הבטיח לנו? הוא ישמע את התפילות, כן? הוא יסלח את החטאים שלנו, ומה? והוא ירפא את הארץ. האם אנחנו צריכים רפואה? האם הארץ שלנו צריך רפואה? אז אני ממשיך קצת כאן, אתם יכולים להמשיך, אני פשוט רוצה, הזמן פשוט עוזל, אבל רק להגיד לכם, הבבלים מגיעים, והם יטפלו בחטא שלכם, אל תדאגו. ואז יש את התפילה השנייה, התפילה השנייה של חבקוק, שנמצא בתוך, זה אותו פרק, פסוק 12. מה? אלוהים, אתה קדוש, אתה לא יכול לראות רע אפילו. איך אתה יכול לעשות דבר כזה? כן, הוא מתווכח. איך אתה יכול? הם יותר גרועים מאיתנו. מה, הם פגנים, הם עובדי אלילים, יש להם את הרשתות והם לוקחים בשבי את כל אחד, הם אנשים אכזרים. איך? אז זה יכול להיות. אתם יודעים, אני הרבה חשבתי על זה. השוק וטראומה שלנו זה, אבל מה? אנחנו עם ישראל, עם הנבחר. אתה הבטחת שאנחנו נחזור לארץ שלנו, וחזרנו לארץ שלנו ולא קיבלנו הגנה. הארץ לא הגן עלינו. זה לא הארץ שמגן עלינו, זה אלוהים. הכיפת ברזל, זה הוא. אתם מבינים? וזה השוק הכי דרמטי, יותר דרמטי בשבילי מהשואה. כי בשואה זה היה בגרמניה, זה היה עם האויבים שלנו, ראינו שם, אבל פה אזרחים בתוך הארץ שלנו, ולא קיבלנו הגנה. זה הטראומה והשוק שלנו בתוך מדינה. קיווינו, חשבנו, זהו עכשיו בארצנו, מוגנים. ואנחנו איבדנו את הביטחון בממשלה שלנו, במדינה שלנו. אפילו חיילים איפה הם היו? איפה הם היו כל השעות האלה? אבל אלוהים רצה שאנחנו נבין בסופו של דבר, אתה קדוש, איך אתה יכול להרשות למוסלמים לתקוף אותנו? אנחנו עם קדוש, אנחנו עם ישראל, זה לא יכול להיות. אנחנו צריכים לשנות את התיאולוגיה שלנו, שלהיות מאמין באלוהים זה לא שם עצם, זה פועל. זה פועל. אנחנו צריכים להמשיך להאמין בו. על משמרתי אעמוד. על המשמר שלי אני אעמוד. וזה טוב שאנחנו עומדים על המשמר. אוקיי? אלוהים רוצה לעודד אותנו כאן. ידבר בי, ומה אשיב על תוכרתי. ואלוהים עונה לו במשהו מאוד מאוד, שכולנו מכירים השתמשתו הרבה בפסוק הזה, ויאמר, כתוב חזון, ובער אל הלוחות, למען ירוץ קורא בו. כי עוד חזון למועד. אני רוצה לעודד אתכם עם זה. חזון למועד זה מה? מה חזון למועד? אלוהים הולך להשמיד את האסלאם. הוא הולך לטפל בחמאס. זה עניין של זמן. זה חזון למועד, זה יקרה. לא צריך לדאוג. כן? הקרב האחרון על גוג ומגוג זה נגד אסלאם. 10 מדינות מוסלמיות, אנחנו יודעים. האסלאם הוא תחת הרגליים של ישוע. אוקיי? חזון למועד, תכתוב. אוקיי? האויבים שלנו, הם ישלמו על כל מה שהם עשו. אלוהים הוא נקם. הוא הנקם, הוא יעשה את זה. אבל, מה כתוב כאן? כי עוד חזון למועד, ויפח לקץ ולא יאכזב. האדון לא יאכזב אותנו. הוא יביא את המשפט על כל האויבים שלנו. ואם יתמהמה, חכה לו. חכה לו. אבל זה כבר 3 חודשים. המלחמה ארוכה. אבא, אין לנו סבלנות כבר. תן לי סבלנות, אבל תעשה את זה מהר. להתמהמה, לחכות. חזון למועד. זה יקרה. החמאס תחת רגלינו. הרוח של האסלאם תחת רגלינו. אם אנחנו ממשיכים להיות במצור, במשמר שלנו, להמשיך להפגיע ולהתפלל, אנחנו נראה את הניצחון של אלוהים. זה בטוח, זה מה שהוא אומר כאן, כן? אבל מה הוא אומר כאן? חכו לו, כי אם בא יבוא, לא יאחר. אלוהים לא יאחר.
לא יאחר, אבל עוד כמה זמן? חודש? חודשיים? אנחנו לא יודעים, אבל אלוהים מבטיח, אני לא יאחר. אני לא יאחר. הבעיה שלי, האם אנחנו מוכנים לתת לו את השלטון להדריך את הזמנים, כן? ובגלל זה אנחנו צריכים להתפלל בשביל הממשלה שלנו, זה כתוב, תתפללו בשביל הממשלה, שאנחנו נחיה בשלום, שאנחנו נוכל לבשר את הבשורה. ולכן כאן לא יאחר, ואז הפסוק 4, תשימו לב, הנה הופלא, לא ישירה בנפשו בו, הופלא זה גם הנפש מלא, מלא בגאווה, כתוב, pride באנגלית, כן? מלא מלא בגאווה, כאילו הנפש האדם, כן? אבל הוא אומר, במקום זה, מה אלוהים רוצה מאיתנו? וצדיק באמונתו יחיה. צדיק באמונתו יחיה. אתם יודעים שהפסוק הזה, כן? מופיע 3 פעמים בברית החדשה. גלטים, רומים, איגרת לעברים. זה פרק מרכזי. הצדיק, מי שמוצדק על ידי אדם של ישוע, באמונתו, בנאמנות של אלוהים, הוא יחיה. אם אנחנו מחזיקים מעמד, אם אנחנו מחכים לחזון למועד, אם אנחנו בוטחים בהבטחות שלו, אז הוא יטפל באויבים שלנו, ואנחנו נקבל חיי נצח. צדיק באמונתו יחיה. ואז אתם יכולים לקרוא בהמשך, זה פשוט מה שאלוהים פשוט אומר, כן? לא להשתכר ביין, לא להיכנס לכל ניסיונות של לברוח מהמציאות, כן? כי זה מה שקרה לנו ב-30 שנה, כן? ניסינו לברוח מהמציאות, ואלוהים רוצה להחזיר אותנו, שבמציאות שלו, נכון, יש את הרוע, אנחנו נוגעים ברוע, ואני שמח שיש את השירות גם לרפואה, אבל אנחנו גם יכולים לגעת בכבוד של אלוהים. אתם יודעים, אנחנו יכולים להיות קרובים אליו, אז אנחנו צריכים לחכות בסבלנות ולהכריז את הבשורה ולהתמיד עד שחזון למועד אלוהים לא יאחר. ואז בסוף, ואתם יכולים לקרוא את זה בבית, בפרק השלישי, זה גם מאוד יפה, אומר אפילו שאין פרי, אין פרי על העצים, אין פרי, אין יבול, אפילו שאין שום דבר שאנחנו לא רואים עם העיניים שלנו, אנחנו יודעים שאלוהים רוצה לתת לנו את השלום. אנחנו יכולים להסתכל על הפסוקים האחרונים, כן? יש גם שיר שקורא, כן? אדוני חלי, כי תאנה לא תפרח, ואין יבול בגפנים, כחוש מעשהו זית, ושדמו לא עשה אוכל, גזר ממלאכת צאן, ואין בקר ברפתים. אם אנחנו לא רואים את הפרי, אבל חזון למועד, לא יאחר האדון. וכאן אנחנו רואים שמה קרה לנביא, כן? ואני באלוהי אלוזה, אגילה באלוהי אישי, אדוני חלי, ושם רגלי כאיילות, ועל במותיי ידריכני למנצח בניגותיי. זאת אומרת, זה הכל נגמר בשירה, זה פשוט מדהים. הנביא הזה היה לו מסע, הוא התפלל, שחרר את המסע, אלוהים אומר, אני אביא את האויבים, האויבים יענישו אתכם, ואז הוא אומר, זה לא יכול להיות, אתה קדוש, ואז הוא אומר, תכתוב את החזון הזה, זה יתגשם, אלוהים יביא את הניצחון, הוא לא יאחר. אז הוא אומר, אפילו בינתיים שאין פרי, אפילו בינתיים שיש מלחמה, זה זמני, זה לא יהיה לנצח. עוד מעט, עוד סבלנות, לחכות, חזון למועד, אלוהים לא יאחר. אז בינתיים, אני אתחזק באדוני, אני אשמח באדוני, אני אמשיך להלל אותו. תבוא מלכותך יסר רצונך בשם ישוע.